היצירה היא ביטוי לנפש שלנו, למה שהנפש כמהה במודע וגם שלא במודע. ויקטור רבינוביץ', יליד סיביר, 1945, מציג לפנינו את יצירותיו המשקפות את מסעו האמנותי המרתק. ויקטור שעלה לישראל ב-1978, הביא אל הקהל הישראלי עולם עשיר של צבע, רגש וחוויה. הזיכרונות הראשונים שלו בתחום היצירה הם מגיל 4, כאשר ויקטור ואחיו היו יושבים שעות בחצר הבית ולומדים לצייר באופן עצמאי בעיפרון. הנטיות האמנותיות שהפגינו השניים גרמו להורים לשלוח אותם לחוגי אומנות מגיל צעיר, בהם למדו ציור, אומנות כללית, בניית מודלים וצילום. ויקטור, אתה נולדת בסיביר, נכון? כן, נכון. נולדתי בסיביר. אז תספר לנו בבקשה איך משפחתך התגלגלה לסיביר. כנראה זה רבים, כן, באותה תקופה אחרי מלחמה עברו איזושהי דרך מסוימת, כאשר סופו של דבר מצאו את מקומם הנדרש, ואחרי מלחמת העולם השנייה, כן, שהיו די הרבה אותם הבעיות תנועה, כן, איבדו ולא מצאו את מקומם, איפה נולדו, איפה גרו, כן, וכך גם משפחה שלי, כאשר ההורים ילידי רומניה בזמן המלחמה עברו גבול לרוסיה, שאבא מבסרביה, אז בוודאי שכן, הלב היה מושך לאותם המקומות איפה הוא נולד, ונוסף לזה שהגרמנים צעדו בדרך לרומניה, אז בעצם הם ברחו, כן, ברחו לרוסיה, נתנו לו רובה, שלחו לשדה קרב, ואז אחרי כמה בדיקות של המסמכים גילו שהוא בעצם הגיע מרומניה, זאת אומרת הוא כאילו מרגל, ואז מסיבה זאת הורידו, כן, אבא, כן, אז מסיבה הזאת הורידו אותו משדה קרב ושלחו רחוק לסיביר לעבודת פרח בכפייה, כן, למפעלים להכנת תצות, הפגזות וכך הלאה. בדרך משדה קרב לסיביר, אז היא הייתה גם אותה איזשהו הדרך למצוא את האמא, זאת אומרת הם היו נשואים כבר ברומניה, אז בדרך עבר בדרום רוסיה, בקזחסטן, ובמקרה מצא את האמא שלי, זאת אומרת אשתו, ואז יחד הגיעו לסיביר. בסיביר נולדתי ב-45, אחרי מלחמה, וגם אחי נולד שם. בגיל 15 החל רבינוביץ' את לימודיו הפורמליים באומנות ובעיצוב תפאורות לתיאטרון במכללה באודסה. במכללה זה היה במקביל, זה לימודי מקצוע, ואז היה צריך להשלים, ויכול אותם הלימודי, כן, של בתי ספר. לימודיו בתחום האמנות במכללה שבאודסה סללו את הדרך למשיכות מכחול, אקספרסיביות באקריליק ובצבעי מים המאפיינות את יצירותיו בכללותן. מה במיוחד אהבת לעשות במכללה? במכללה, כן, המקצוע, זה אותם התחומים של מקצוע, זה רישום, זה ציורים, זה פיסול ועבודות פפיה משה. כן, הבאתי גם ארצה, כן, אחת מעבודות פפיה משה, כן, כאשר זהו, מדובר על כת
בסגנון רוקוקו. חוץ מזה בעצם בתקופת לימודים ואחרי לימודים, כן, ביצעתי די הרבה אותם עבודות תפאורה, שולחנות, קדים, שעונים. סצנות נוף המושפעים מהאמנות הקלאסית והמודרנית, מהטבע והחיים עצמם. כאדריכל פעיל, לאחר מכן המשיך את לימודי התואר השני באדריכלות, המשפיעים עד היום על יצירתו. ויקטור, סיפרת לי שההתפתחות האדריכלית שלך בעצם החלה בארץ. אתה יכול לספר לנו קצת על עבודותיך? כן, בישראל? נכון. כן, גם התפתחות אדריכלית, גם התפתחות אמנותית. לגבי האדריכלות, אני בעל משרד אדריכלות מ-82, ביצעתי עבודות שונות, ברמות שונות, מעבודה לעבודה אני מנסה לשפר ולכוון עצמי. די הרבה ישנם עבודות בשינוי טבעות, זאת אומרת טבעות זה אותם הטבעות, זה זכויות והנחיות הבנייה, כאשר הקמתי מבני פרטיים ומבני ציבור ומבני רבי קומות. גם עכשיו בבאר שבע יש לי כמה מבנים בעיר עתיקה, כאשר מדובר על איזשהו מבנה לשימור עם תוספת בנייה. ויקטור, אתה שירתת בצבא הרוסי כשנתיים, נכון? כן, נכון. שירתתי בצבא הרוסית שנתיים, כאשר נולדתי ב-45, וכל אלו שנולדו בשנים האלו, כן, בתקופת המלחמה, אז כולם גייסו, ואז אני פגשתי באותם, כן, בשירות צבאי, החיילים גם צעירים מאוד, לפי גילאים, וחיילים יותר מבוגרים. עכשיו, אני בעצם, למרות שבאוניברסיטה הייתה גם קפדרה צבאית, והייתי צריך לקבל איזשהו, במחנה 3 חודשים, איזשהו דרגה מסוימת, אך גייסו אותי כחייל רגיל. עכשיו, גילו שאני יודע, כן, לצייר ולפסל ולתכנן אחרי אוניברסיטה, כן, באדריכלות, אז אני, במקום לשרת כחייל רגיל מהשורה, כן, אז אני עשיתי, כן, עבודות, כן, בתחום אמנות, סרטוטים, תוכניות. אחת מהעבודות הגדולות, שזה אני פיסלתי והקמתי פסל דז'רז'ינסקי. דז'רז'ינסקי, שזה חבר לנין בתקופת מהפכה, אחראי על ביטחון של מדינה. אני מצאתי לנכון להמליץ על פסל דז'רז'ינסקי, להעמיד אותו ברחבה צעדים, כן, של בוקר וערב, ואז פיסלתי במחנה צבאי, כן, יצקתי בטון, ואז הקמתי באותה רחבה. ויקטור פורס לפניכם את נוף חייו. זאת האמנות שמספרת סיפור חיים. יצירותיו מספרות סיפורים והתרחשויות בחייו, ובכל יצירה ויקטור מציב לעצמו מטרה ויזואלית ברורה, אותה הוא שואף להעביר לצופים. אתה בעצם גרת בבאר שבע. כן, נכון, אני גרתי בבאר שבע 46 שנה, ורוב הזמן, זאת אומרת, בתחום אדריכלות, תכנון אדריכלי, כן, עברתי באזור באר שבע, תל אביב, אני מחודש ינואר, משרד למשרד היו הרבה מקום, כן, במרתף, זה משהו כמו 50 מטרים, כן, משרד, עובדים, כן, ועכשיו כן, המשרד עבר פיצול, חלק מהעובדים נשאר בבאר שבע, אני תל אביב, אבל כן, במקביל אני גם מלמד במכללות. כן, בהוראה במכללות יש לי משהו כמו 25 שנה. כן, זהו, ואני ממשיך.
ממשיך לצייר וממשיך לתכנן. ויקטור משתמש בגוונים ובטכניקות מגוונות, המשתנות לפי המטרה האמנותית, תקופת חייו, המרחב, עונות, מצב סביבתי והנושא. יצירותיו משקפות את הרגשיות שלו, אהבת היצירה, חוויותיו הרגשיות, ובצורה הוא ראה וחש את העולם סביבו. בתמונה הזאת, כן, אנחנו רואים, כן, הציור מינימליסטי בציפורן, שמדובר כאן על שוק באודסה. ציירתי את התמונה הזאת שאני כבר למדתי תלמיד במכללה לאמנות תיאטרון באודסה. יצירותיו של רבינוביץ' מהווה גשר בין עולמות, בין סיביר לישראל, בין אומנות קלאסית למודרנית, בין ציור לאדריכלות. הם מציעות מסע ויזואלי מרתק דרך עיניו של האומן שחצה יבשות ותרבויות. בחדר צנוע זה אני גם עובד בתחום אדריכלות מול המסך, כן, אותם הסקיצות, וגם מצליח פעם לפעם לצייר. זאת עבודה שלי שאני עכשיו ציירתי, כן, כאשר אני כן, מעלה רעיונות כאלה ואחרים, זה קצת שונה מעבודות קודמות שלי. מאוגוסט האחרון 2024 מוצגת תערוכת ציורים שלו בתיאטרון ירושלים. עבודותיהם החדשניות והמרשימות המשפיעות על אמנות של ויקטור ומשקפות את יצירתו המופיעים גם בציוריו. ההשפעה האימפרסיוניסטית ניכרת במיוחד בעבודותיו, שואבת השראה מיצירותיהם של האומנים קנדנסקי, ואן גוך, גוגן, סזן ואחרים. יצירותיהם של אלה מעבירות רגש, נשמה אנושית, יצרו חיבור יצירתי ועמוק שמתבטא היטב בציוריו של ויקטור.